הראש, ראש חביבי. אז אני אמר, תביא גמרא נדורים, תביא, נראה לאבא שלך שזה ראש ולא רק פסקי הראש, אני מה עושה. תביא גמרא נדורים, ראש, לא פסקי הראש. פרנג נדורים, נו מה אתה, אני זוכר את זה בעל פה. פתח ממהי, נו, נדורים ממהי, תעזור לי קצת. ממהי, אני לא זוכר בעמוד א' או עמוד ב', זה סוף פרק. ממהי, סוף פרק, עמוד א'? נו, אז אתה ראש, אתה יכול לקרוא אותיות של הראש, תעשה לי טובה. איפה הראש פה? ראש, פה, בשורה האחרונה של הראש, על המקום. בואי שתדע. הוא לא מבין! יוחנן אפקיר קיילוב, ראש! מה עם הישר? טוב. יש המון על זה בזה. ברסורים, אתה מכיר ברסורים? יש שם גם מלא. נמשיך הלאה, רבו יישא את שמו טוב רגע אחד. אז מה כתוב? אלא סחורוב, דאיתנו בשעס אכילו ולאיתנו בשעס עשיהו, איך אמא שכחת לה? איך יכול להיות? הילד, בשעס עשיהו, כן, מה, מה, מה הולך פה? מתי הוא נולד? דאיסיאלת בן עשיהו לאכילו, שמע מנו, אז הוא נולד אז, אז הוא לא היה בזמן עשיהו, והיה בזמן אכילו. נו, אז הראינו שלא בזמנו, הוא עוד לא, הוא לא בן שמונה יומים, אז הוא עוד לא הורד בכלל, מה אתה? אז יש לי ראיה. שואל השק עשיהו, מה הגמרא מתפלפלת? שיגידו בנוי לד מהול, ונמשחור לא סוי. אז היה, אז אלא מה אומר השק הזה? זה ראייה שנולד מול זה נקרא מול, ואין פעמיים, זה רק דרבונון, בגמרא מחפש מדוירייס, לא מדרבונון. זה ראייה אחת. ראייה שנייה הוא מביא מדף עין בייס, ומסקנתו של השק הסרי, אלא ודאי שמע מן הדחול, כי היגבנה אין צריך למולו מן התוירו כלל, אלא דינו כשר מושוך, כשר מושוך, לאחר שנימויל, דאין אלו מדרבונון. ילקח לה, מילטה, נמי, דינו כנימויל, ובגילוי מי הוא תתור הסגי ואין צריך למול הכנל, חולק על התור הזו בקיצור על הסופק שלו. רבו יסי, תשמעו, אני ראיתי פה, דרך אגב, המחלוקת של מה שאבני נזר פה חולק עם האחל כסיוב, יוצא פה נפקימיני בזמן גרומה. האם במקום שבשבת אי אפשר לעשות, זה מחמת איסור שבס, הופך את זה לזמן גרומה, טוען ה... אין החל כסיוב, מה פתאום? זה לא הופך את הזמן גרומה, כי זה איסור שבת, לא גוף המצווה. ואבני נזר טוען לא, היות והשבת אתה לא יכול לעשות, אז זה הופך את הזמן לזמן גרומה. באמת האחרונים מדברים על זה, יש שפס אמס, אני רוצה לראות לכם, שפס אמס במגילה, יש תשוב עשו בגבי החדוש עשים מיוד זין, והמריד בקידוש עם דף חופטס, ושפס אמס במגילה דף חוף, על הקושייה של תוספות, יש מקשים, למה לא יקש... תוספות שואלים שם אותו שאלה מה שאומרים קידושין, מה צריך אויסו ולא אויסו? תגיד זמן גרומה. אז יש מקשים על התויספס, למה לא יקשו התויספס בפשיטות דה וזמן גרומה הועיל ושלא בזמנה, אינו דוחה שבת? זה זמן גרומה, כי מילי או שלא היא בזמן, אינו דוחה שבת, אז שבת מפסיקה. נו, פה זה נכנס לדיון, האם בגלל שהמילה מפסיקה, האם השבת זה איסור צדדי, זה לא נוגע שהמילה לא חלה בשבת. אומר עצמא, ולי נראה דה דווקא בתפילין, שאין בהם מלאכה, ופטורים בשבתות ויום טוב, וזמן גרומה. כי המצווה, החפצה של המצווה לא שייך בשבת. שם שבת מפסיקה, הופך את זה לזמן גרומה. כי זה לא בשבת, אין בזה שום מלוכה, ווזידוס, קשירה. אבל מה שאין כן מילו, דויך שבס, לא ימיקרה בזה זמן גרומה. דה המצווה לעולם מוטלת גם בשבס, רק דאיסור את השבס. דויך המצווה ולא ימיקרה בזה זמן גרומה, כן נראה לי. זה בעצם כמו החל כסיוב, במחלוקת היסודית של אבני נזר ברחיים, עם החל כסיוב. מה? לא מתחילה השאלה? לפי הספסמס הזה. מה שרציתי להראות לכם, יש פה מחלוקת יסודית בין הפרי יצחוק לבסלוי, שדנים פה על הטורזוב. הפרי יצחוק הרי, אמרתי שהוא מביא את הראיה מה שאור זרוע אומר, שזה מצווה מתמשכת, אבל מה שנוגע לענייננו, הוא אומר לי ככה. הוא מדבר פה על הסוגיה שדיברתי פעם בשיעור פה, על הבריסקירוב, על ציצים שאין מעק במחלוקת רמב״ם וטור, האם זה הולך גם על שבס, גם על יום חול. הרמב״ם סובר שזה הולך ביסטוס. כן, כן, כל העניין הזה, דיברתי על גמרא בשבס כפול למד ג' נכון. והבריס קירוב ולחס חניקה ולשיטוסי, והבאתי שם אז, אני זוכר, גליה מסכתם, הנובר בקרוב, שאומר נגד הרמו, שמי צריך להדליק. בחניקה דיברתי על זה פעם. אבל פה, מה שהפרי יצחוק פה מעניין, תשמעו אותי, הוא אומר ככה, והנה הטור הזוב, שימה ראיס המחדלת כתב וזה לא שלו, מסתפקת לי, אם נולד מהול והטיפו ממנו את זה, פרי יצחוק בחלק בייס, סימן למד. חלק בייס, סימן למד, פרי יצחוק, מצל בזה. הוא אומר, והטיפו דם ברית, ואחר כך מכוח שמנו נתרבה ונמשך התור, האור למעלה. מי נעימה זה צריך לחתוך האור ביזמל, את הגנוע כראוי, דקן לא שייך לומר שכבר אין לימול, כראוי מן התוירות, ובאותו שעה לא היה ולאור לכלל, ודמי לכיסוי הדם וכו' וכו', מביא את הכל.
כמבו, אז הוא אומר ככה, ונראה לפרש איקר ספייקוי של הטורזו, ואני רוצה לפרש מה הספק שלו, מה שני הצדדים. והיינו, דה קיימלון, דה מושוך, אין צריך לומר לכם דרבונו, זה הגמרא בעין בייס, רבוני, כך פוסק הרמב״ם, כך פוסק משוכן אורוך, כמבו בי וומס עין בייס, הנה הנה, מה הסיבה שאורל, שמלו, ונמשך אורל עושה, רק מדרבונו צריך למול אותו. הנה מדמטם ומשום דמינת תוירו אין צורך לא מול רק פעם אחס, ומכיוון שכבר נימול פעם אחס שוב אין צורך למול אוי שייניס, ולפי זה בנויל אדמול שלא נימול מאוילום כלל, לכן אם נמשך אורלוסי אחר כך צורך לא ממינת תוירו, הפוך! אתה יודע מה, רבי יצחק בלזר, מה זה יגיד? חכה, חכה, עשה טובה, זה תשמע, תשמע טוב. תשמע טוב רגע, תשמע. מה הוא אומר? הסברה נותנת לומר שעבורתו כי לא מלאים פעמיים. פה לא נקרא שאתה מל פעמיים, כי הוא לא כמו מול. הוא לא סובר כמו שגסריה בסי מנוני. אהלתי שזה, הוא נהלתי שבדב ננזר. אהלתי לתור זוב טיינת. אז לא זה נשגמלת, זה לא נקרא. זה אין מה למול, זה כמו כיסור הרוח. ולא סובר כחילוק של אבננזר שזה בגברי וזה בתינוק הנימול. אלא כולו בגברי, גם באבא יש מצווה. בוא זה, מה קי? דאין נפקמינה בין הרל מלידה, או שנעשה הרל אחר כך. או דיל מדאי קירתם דמשוך, אין צריך למול מדרבונו, משום דלוי מקרה אור לו. או שהסיבה, או, רגע, זה הספק. או שהסיבה, כי זה לא אורלה, אורלה זה רק בתולדה. זו כתה רק משהו בתולדה, ולא מה שנמשך אחר כך. ולפי זה, גם בנולד מהול, אם נמשך אורלתו, אין צריך למול מן התוירו, דמה שנמשך לו מקרה אור לכלל. אבל לפי זה נראה, זה מדברי הדרס גוינוי, זה תשובה לבס הלוי. מדברי הדרס גוינוי, זה תשובה לבס הלוי, הפרי יצחוק. הדרס גוינוי ייתכנו רק איני מדעה דמושוך, אין צורך לא מן התוירו, משום דאור לו, הברי בתודו. אבל מה שנמשך בסור אחר כך, וחופה את התור, לא ימיקרה אור לו כלל. לפי זה שפר, יש לו כסברת התור, דמצווה התור, אז כמובן נכנס פה לתור. אז הוא אומר, הבס הלוי החליט ככה, למה? כי באמת ראיתי בלושן שבס הלוי, תראו את הלושן. אבל זה לי וכותב, אמנם קשה לי לטור משבס, כולם אמנם ממשיך, הוא אומר ככה, תראה, באמצע, וביש לומר, הלא קשה לי לדעת הטור, זה סביר לדי מלבד מעשי המילה, היא כמצווה לעולם במה שהוא נימול. אני מסכים, אומר הבס הלוי, גם למערך עוז הרוע, יש שני מצוות במילה, מעשי המילו, ושיהיה מצווה מתמשכת, כמו שרואים מדוד המלך. אני מסכים, זה לא סתירה. אם כן יהיה משוך צריך למול שנית מדאורייתא. אם זה נמשך אורלתו, כי זה לא מצווה מתמשכת, עכשיו יש לו אור לו. ואם כן תקשה מהדאיתה במסכת יבומס, עין בייז, או מרבונה, דבר תוירה, משהו אוכל בתרומו, ורק מדבריהם גזרו עליו, מפני שנראה כאורל. דאין אמר דרבונה לא כאמר רק דמותר בתרומה, דלא נקרא אורל. אבל אין החינם, אתה צריך למול מן התוירה. מה פתאום? זה אינוי. הוא סובר שלא צריך למול, זה רק מדבריהם. בתורי זה אין למול פעמיים, אז זה קשה לו? אומר על זה בסלי, ויצמו טוב. נמשך עליו גם כן, כי יש יענים לו אילום, ולא יורר, ולא. אבל מה שאחרי נעשה, זה משהו הרי... והרי זה דוי במדורי זה כמחופה בבגד. זה נשקע אורלה. זה בגד. זה מה לי בגד, ומה לי בשר אחר שאין אורלה. זה רק מדרבונון. אז זה תופס. אז יש פה מחלוקת פרי יצחוק, והבסלבי הם חלוקים ביסוד הזה. מה היה עיקר ספקו? הבסלבי לומד שזה לא אורלה. זה כמו, אז ממילא לא מתחיל הסיפור, לא מעניין אותי. אין אף כמיני. נמשך אורלה זה, זה רק מדרבונון. אם זה נולד מהול או לא נולד מהול, ככה מסכונה. שגסריה סובר שזה נקרא מהול, ואין פעמיים מילה, אז גם כן זה דרבונון, סיבה אחרת, סיבה אחרת. והפרי יצחוק אומר, לא, יש מקום לומר, זה לא נקרא נולד מהול, כי אין מה למול, זה כיסור הרוח, ולא נכנס פה לדיוק. מה נפקא מינה בשני התמים? אני אומר, מה יהיה הדין אם נמשך אורלוסוי, שמעו טוב, נולד מהול, ונמשכה אותו ביום השני. עוד לא הגיע חיוב מילה, חיוב מילה זה רבי המשמיני. הוא נולד מהול, ממשיכה עולתו. אז אם נאמר שהוא נקרא מהול, אז מה אכפת לי? אז הוא מהול, אין פעמיים מילה. אבל אם נאמר שהפשט הוא שזה לא נכנס לגדר של מילה, למה? כיוון שעוד לא הגיע הזמן מילה. אז יכול להיות שלפי אבני נזר שטוען שנולד מהול נקרא מילה, מתי יקרה מילה? ביום השמיני יקרה מילה. אל, הוא עוד לא, אז אני אור לו שלא בזמנו. זה יש מקום לומר, אבל אפשר לומר לא. אין החינמי, בפויל, בפוטנציאל, זה יהיה ביום השמיני, אבל היות והוא נולד מהול, אבל עכשיו הוא כבר מהול. כמו
כמו עבד שמנה אותו ביום הראשון. ביום הראשון, רק רגע, רגע, אבל הרגע. חכה, חכה, טוב אז דם בריס, תשכח בינתיים. תשכח את זה בינתיים, חצייתי טובה. אני אבל אומר, אבל יש כן נפקא מינה. הרל שמלו אותו, כן? לפני זמנוי. לפני זמנוי. ונמשכור לא עשוי. פה כן יהיה נפקא מינה. מלו אותו לפני זמנו. אולמן דומר שאומר שגוי, אולמן דומר שאומר שגוי פוסול במילה. זה לא מייסה מיצוס מילה. אז אם זה כמו אבני נזר שנוילד מול, זה דין שנעשה מילה, אז בזמן שלא עשיתי מיצוס מילה. למה? כיוון ש... על יד גוי, או לפני הזמן. לא על נוילד מול. אני אומר על הרל שמלו אותו לפני זמן המשכה ולרתו. זה לא נעשה מצווה. אבל אם אני אומר שאורלה כזאת היא בכלל לא נחשבת לאורלה, אז לא מתחיל כל הסיפור. אז זה נפקי מיני בן הבסלי, ולא פה יהיה נפקי מיני. עכשיו ראיתי שהם מביאים תוספות ביבמות, דף עין בייס, על הגמרא שהגמרא אומרת מדבריהם, תשמעו, תשמעו רבו ישי, הגמרא אומרת להלוך שערל שמלו אותו ונמשך אורלתו, אז רק מדרבונון, זה לסמן דפולי, אומרים תוספות מדבריהם, גזרו עליהם, ועד עומר בניגמר הדין, אמרה בסנדרין, אכן, אכן, משוך אור באורלתו היה, ומפיק למקרו, אז אתה אומר זה דרייס, דרבונו, לומדים את זה מפסוק, אסמכת בעלמי. ועד עומר פרקמה דשבועס, אומרים תוספות, דף י' ג', במושוך אור לו בקורס, אז קורס, אז זה דרייס, לא מדבריהם. אומר תוספות, היינו שלא מל כלל. מה אפשר לתוספות זאת אומרת? אם לא מל כלל, אז הוא אורל, אז זה לא מושוך אור לו. משהו כל הפשט שמלו אותו ונמשך לו אותו, או נוילד מול ונמשך לו אותו, אבל לא עם מל כלל, על מה מדברים תוספות? אז ראיתי בעמוד האור, תשוב את עמוד האור של הסובל קרוב, בסימן סמכי, למי את התור הזו, הוא אומר פה באמצע התשובה, הוא אומר ככה, תשמעו, הוא מביא את התוספות הזה, מדבריהם, בסנדרין, יקדדור ישמו של ברולוסי, וקושי הדובור, לא אמר, שום מדרבון, וכבר בתחילה, ימי פרלוס, לפני זה, הוא מביא רק שנייה, אני מביא את התוספות הזה פה. הנה התוספות ביבמות, וזה לשונם, פרקמה דשבועס, דמשוך אורלה בקרת. קרת! אז זה דרייסה, לא מדבריהם. וכאן אמרין עדו מדבריהם, היינו שלא מל כלל, עד כאן לשונם. זאת אומרת, נראה שהיה גרסתם במילטה דרבי, דחשיב מייפר ברית בוסור, בין אותן שאין להם חלק לעולם הבא, ודריש לו מקרו את דוירייסה. היינו, משוך אורלה, מאפר ברית. ולפי זה תמוע מה שכתבו, היינו שלא מל כלל. דמכן, הרל מעיקרו ולא משוך. אם הוא לא מל כלל, מה אתה קורא לו משוך או לא עושה? זה נקרא הרל. אז הוא אומר, לא, אתה לא באמת פשט בתוספות נכון. הפשט בתוספות הוא נוילד מול, ונמשך אור לא עושה. זה נקרא כאילו לא מל כלל. אז יש תוספות פה שלומד, שמה, לא יקש הגסר יהיה, ולא היא כאבני נזר, אלא מה? שהוא לא נקרא נוילד מול, כמו הפרי יצחוק. יש תוספות ביבו מסעין בז לפי הפשט של עמוד האור, הבנתם? שלא מת כמו הפרי יצחוק, לפי התוספות הזה. כי אחרת אין לזה הסבר מה זה נקרא לא מל כלל, אז למה אתה קורא לו מושוך? עוד פעם, גמרא בשבועות אומרת שמשוך אור לא, חייב קורס. אומר תוספות, זה מדובר שלא מל כלל. אם לא מל כלל אז הוא הרל. אלא מה? זה נוילד מול, ונמשך אור לא עושה, זה נקרא לא עם על כלל. אז יש תוספות שאומרים שזה לא נקרא מילה, שלא יקרא בני נזר, ושלא יקרא שגסר, אלא כפרי יצחוק. לפי עמוד האור פשט, בתוספות. בסדר, אבל יש לפי פשט, ודרך אגב, יש ספר ישרש ינקים על יבומס, גם אומר פשט ככה בתוספות, תגלו פה, שזה הפשט, אי אפשר להגיד פשט בתוספות לא על כלל, כי אז הוא אורל, לא נקרא מושלו באור לא עושה. מה שעכשיו נוגע לתופס דמברית, שמור רבו ישי, בא עמוד אור ואומר ככה, הן אמת, שהגוי בעל שגסר סימנני דחה דברי התורזו בפשיטוס, והלו דאין חילוק בין מושוך אור לו אחר שנימול, או דבנו ילד מול שנמשך לו אור לו. שניהם פטורים מלמול דבר תוירו, אומר השגסר, והביא לזה שתי ראיות חזקות, מהגמרא בבומס, עין בייס ועין א', הכל יום פורסום. אז הוא אומר עכשיו ככה, מבואר, אבל יש מחלוקת בגמרא בשבס, פלוקטו דתנועה והמוירואה, בנוילד מול, שמע, שמע, האם צריך התופס דם בריס? ואיקי למנד אומר, דאפילו שבס מחלילים אולוב למנד המחויב בהתופס דם בריס. נולד מהול, בשבת, מותר להטיף דם ברית בשבת גם כן, עד כדי כך. ועל כל פעם לכולם מבואר מהסוגיה כולה, דאטופס דם ברית, למנד המחייב במדרייסי, הוא היה אין שם בריף וראש,
ושאר פוסקים, ולעניוס דייטי, הדובור פושוט, דעת כאן לא יקוס הבטור איזוב סברתו לחייב למול מן התוירות נוילד מול, שנמשך לאור לו, מה כל הסברה של הטור איזוב בצד אחד מהספק? להגיד שזה מדוי רייסה? איי, הגמרא אומר זה רבון, הגמרא מדברת על הרל שמלו, אבל פה אין למול פעמיים, או להגיד שאין אור לו, אבל מצד שני זה כמו כסתו הרוח אולי, ולכן אם זה נסגל לו, אז חי לתק מן התוירו, מה הסברה שלו? אלא למען דסביר אלא דלוי בויה תופס דם בריס. זה רע, הטור איזוב מדבר רק למען דאומר שלא צריך תופס דם בריס. זוקטר, ואם כן לא נתקיים בו מצווה סמי לכלל, לפי שלא יהיה לו מה למול, ועכשיו שיש לו מה למול חייב, כמדם אלא הטור איזוב לכיסו הרוח. אבל למען דמצריך בנולד מהול, הטפת דם ברית מדוי ראיתה, אם כן הטפת דם ברית דידי קיימה במקום מצווה סמי לו מן התוירו, דוסי מילה, וצווי מומילה עם אשתו, פעמיים מילה אין, אז ודאי שהטור איזוב לא מתחיל להסתפק. ככה אומר עמוד האור. ואני שראיתי את זה, אמרתי, אני לא מבין, כמו שהזכרתי מקודם, ערל שיטיפו ממנו דם ברית, אז הוא נקרא מהול? מה פתאום, זה מצווה נפרדת. אם צריכים הטובס דם ברית, אז דוסי מילה, אז תורא עוד בזוק. ונפבוס אורל, אז ממחת, אנחנו מצינו חילוק, אם הטובס דם ברית עושה מייסי מילה, אז למה בערל זה לא מספיק? ערל ממש. שעשו עטוף את הברית, אז הוא נקרא מהול? הוא יכול לאכול גם פסח? יש בזה עשור עשה האורלה, ועטוף את הברית. זה ארצי. אז תשמע, אני, אין לי כבר כל להתבקר איתך, אבל תשמע טוב. תשובס מישקנויס ינקב, רב ינקב קרלינר, אחיו של הקרן נוירו. אה? מישקנויס ינקב. כן, קרלין. אילכוי סמילה, סימן סמך ג' תשמע טוב. קטן שנולד מהול. דקיימן שצריך להטיף ממנו דם ברית, אם הוא מותם סופק אור לכבושו, או משום דעתוף אז דם ברית גופה מצווי בנפקימין עניין אכילה סטרומה. מסיק בדעס הרמב״ם, בפרט בדעס הרמב״ם, פרק י' ואז אני מבין מה זה הרמב״ם לא אומר לא מול שייניס. הוא אומר ככה, תשמע, בהלכות סטרומה, דנולד מול מותר לו לאכול טרומה, מבואר דסביר לדעין בוחשש אור לו, דילאחי ודאי לא הווה שרין לבטרומו. ומה צריך שלעטיף דם ברית? היינו משום דעתוף אז דברית גופו עם מצווה בפני עצמו. רק שאינו מעכבת לי אנטרומו. כיוון שאינו נקרא אורל, דכתיב בכל אורל לא יאכל בוי. וגברין מנהי לטרומו. אם משום דכתיב איש לרבו יסוס אורל, ולכל רצו אוכלין מנהל הרמב״ם השמה, שאם לא יטיפו או כן יטיפו, הוא לא ערל, אבל לא עשו עטוף אז דברית ויכול לאכול טרומה. נראה לנו הזדהיתי לתת טעם נוכן לדבורוב, דאית בי וומס, תושב ושכיר דה פסח, עת אלעתו יגר שנסגייר מהול, וקטן שנולד מהול, וכסבר צלטיף ונודם ברית, ולכאורה קשה, עתו איסטר קרא לרבוי הספייקה, כמד הקמדה בסופק אורל כבושה, לא סופק אורל גומור, סופק אורל גומור, אז מה צריך פסוק לרבות שלא יאכל בפסח? אלא נראה לי מכאן, הויציא הרמב״ם דבורוב ז"ל, וסביר את שלוש מחלוקות בדבר. רב עקיבא סובר דצור להטיף דם ברית, ולא משום סופק אורלה, רק משום דנוילד מול, ולא נזקיימו מצווה דם בריס, לא מילה, מילה נתקיימו, נולד מול, זה מילה, זה כמו, אבל נזר גם יכול לסבול את זה, אשר כסרי גם יכול לסבול את זה, נקרא מול, אבל דם בריס לא נזקיים בו, לכן סובר רב עקיבא צור להטיף ממנו דעתו ודם ברית מצווה בפני עצמאי, בפני עצמאי, כי דכתיב גם אז דם בריסכו, גם כן ואוהם הלכו בדומי חיי, והוא גם כן טעם ערבי מהול שנתגייר שצריך להתאים לו דם ברית, כיוון שנימול בגאויותו אין מילתו כלום, ועל כל פנים צריך לטבע דם ברית, וחד טעם על התרבאיו. ואנה המורוי דמפרשם סופר אולי כבושה, יודעת מחלוקת שם, בין גר שנסגר וכולי מעריך, בסוף הוא כותב ככה, שמו הוא כותב, ולא הזכיר גם כן מה שכתב הרוי בשם הגאוינים, זה נראה לי להליץ בעד הרמב״ם זל, ועין בזוהר הקודש. דמוסקו כמה פעמים ובתיקונים, דחושיב ג' מצווס במילה, מילה ופריה ועטופי דמה, הזוהר אומר, מילו, פריו ועטופי דמה, עטופי דמה עוד יש מתמילה צוטון, הרי דחשיב עטפת הברית המצווה בפני עצמה, וכן משמע בגמור מברייסי, אז במילה לפי מה שהוא אומר, עמוד האור לא מתחיל, הטור איזוב שלו, הספק שלו אפילו למען דו אמר שעשיפו את הברית או לא עשיפו את הברית, זה לא מעניין אותי, זה דבר צדדי, השאלה אם זה אור לו או לא אור לה, השאלה אם זה, אם זה מקבל דין של ויסטוס. אז למה אתה מזכיר טופס דם ברית? מה? אז למה אתה מזכיר טופס דם ברית? אז אני אומר. שמה? א', אני רוצה לבדוק מה שאתה אומר פה, אבל אפילו הוכי. אפילו יוצא
בבייש זה גם יהיה אותו דבר לפי זה. כן, כן, אותו דבר. רק רגע. רק שנייה, רק שנייה, תן לי רגע לראות את הלושן. רק דקה. או טס. בסוף. מספקי לי. דעים נולד מול, והטיפו ממנו דם בריס, ואחר כך מכוח שם נדרבה. הוא אומר, קיימו את המצווה בשלימס, אז הוא גם מול, וגם אין הכי נמי, זה מצווה בבני עצמה. לא, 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 רגע, הוא מתכוון להגיד, יכול להיות שלא צריך לעשות, כי משהו חור לא עושה, זה לא אורלה. יכול להיות שזה נקרא מילה, ופעמיים מילה אין. היה טוב אז דם בריס, עשו גם כן, אז עשיתי את הכל, אבל לא הוא מתכוון להגיד שזה נפקי מילה בתוך החקירה שלו. הרי זה נכון, לפי המי... להביח את זה בקיבה, שהכל בסדר, שהכל בסדר, שתהיו רגועים, הטוב את הבריס היה, ורק הוא גם לא יודעת בול, אבל הוא אומר, לא, אבל זה כמו כיסאו הרוח, בא בני ואומר, זה לא דומה, שם זה בגברה, פה זה בנימוי, אז זה דנים, אבל הטוב זה רק כדי להרגיע את הסיפור, כמו שאומרים. מסקונס הדבורים שלנו יוצא רבו איסא, שזה מחלוקס גדולה באחרונים, סוף של הטור הזוב, מה הפשט הטור הזוב, גם בזה גבוף יש מחלוקס, והטופס דמבריס גם הבאנו שמה שוויסטוס, שהדובר בורור, שההלכה היא כמו המשכנס ינקב. זה מצווה בפני עצמה, גם על פי הניגלו, בגלל זה הפשט ברמב״ם פרק זין הלוך י' ד' וחוס טרומס דרך אגב, שהוא לומד פשט ברמב״ם, ובזוהר הקודש, כמו יורש, יש שלושה מצוות, מילה, פריה ועטופי דומה. מלבד מה שאחרים מדברים, מה זה מילה, מה יישא המילה, שיהיה מהול, איזו בלייב מול, זה משהו אחר. קיום המצווה, מה יש? יש שלושה מייסי מצווה. וורט אחד, רבו ישראל. כתוב, לגבי פרשס נגויים, ולא יהופך הנגע אס אינוי. אומר רשי, אומר רשי, ולא הפך הנגע את אורו. שכוח, לא יודע מה שקרה לי היום. נשאר בקהותו. הצבע לא נחלש. כך אומר רשי. בספר בריס כהונה סוילום ראיתי, הוא אומר, ספר של קבולה קצת, הוא אומר פשט, על פי ספר יצירה, שהספר יצירה אומר, לא שבספר יצירה כתוב ככה, אין לך למעלו מאוינג, ואין לך למטו מנגע. אין לך דבר יותר גדול מאוינג, אוינג שבס, וקראת על השבס אוינג, כן, יש הרי מחלוקת אחרונים, יש תשובה שלמה בספר שלי, אם יש דין, אם יש דין של שמחה בשבס, פשט ספרי, פשט בעלו יסחו ביום שמחה שכם אלו השבוסס, יש תרס חיים בו בסרה, וכו' וכו', ויש לי בריכות שלמה שם, סימן על זה, לא כך פשוט, ישמחו במלכו שכו, מה זה ישמחו במלכו שכו? בסדר, פשט קראת על השבס אוינג, כן? אין לכל למעלה מאוינג ואין לכל למטה מנגע. רק ההבדל הוא שבאוינג העין כתובה בתחילת המילה ובנגע העין בסוף. אז אומר הבריס כהונה סוילום, אם לא יהופך הנגע אס אינוי, האות עין לא הפכה את מקומה, נשארה ויסוד בסוף, אז נשאר נגע. זה לא הפך להיות מנגע לעונג. כך אומר הבריס כהונה סוילום. לא יהופך אס אינוי, האות עין נשארה במקומה ונשאר נגע ולא חזרה להתחלה שיהפך עונג. אז הוא מציין ואומר שידוע שכל התורה כולה נתנה בחוב בייס אויסייס, והצירוף אויסייס, צירופי אותיות, מסדרים את התוירו. מי שמבין בצירוף אויסייס יכול לעשות מצרעת עצרת, זה אותו מילים. הצרס תהיה לכם, או צרס, זה אותו מילים. השאלה איך מצרפים את האותיות. יש בעיות, יוד בית חודשים, הצירופי אותיות. רק לחודש ניסן, שעכשיו גמרנו אותו, הצירוף של שם הווי הוא שם יוד קי ווב קי, כסידרוי, יסמכו השמיים וסוגל האורץ כידוע. בשאר המקומות זה שלא יהיה כסידרון, זה דין, ופה זה רחמי. לכן בניסן הסידין לי גואל. אז הוא אומר ככה, כתוב בגמרא בטייניס, דף חס עמוד בייס, יש גמרא, בשני דרב שמואל בר נחמני היה קפנה ומוסנה. היו שתי גזרות, קורונה ומיטה. או שזה אותו דבר, אבל היה קפנה זה רב. כן, כן,
היה רע והמיסה, ולא ידעו מה לעשות. אז עשו ישיבת מועצת גדולי התורה, ואז הרבונים התאספו והחליטו שככה, להתפלל על שתי צרות לא אפשר. הגמרא מוכיחה את זה מפסוקים שם, מדניאל ומאוד מקומות. טייניס חס עמוד בייס. שאי אפשר לבייסטוס לבקש על שני דברים. אז מה נבקש? אז החליטו במועצת, לא, החליטו לבקש על מיסה, שלא יהיה מיסה. מיסה, שטרן, הונגר, נשגפר לך. אמר להם רב שמעון חמיני, לא רבו יסה, אתם טועים, הם קיבלו את דעתו. אנחנו נתפלל שלא יהיה רעב. וכשברוך הוא ייתן סובה, למי הוא ייתן סובה? למיסים, ודאי לחיים. אז הוא אומר רשי, אז הקף להתבטל בעצמו. ממילא יסבטל. כי כתוב, פוסח את יסודך, הוא מסביע לכל חי רוצוי. כשברוך הוא לא נותן סובה למיסים, נותן לחיים. אז לכן נתפלל רק על דבר אחד, על הרעב, וזה יעזור. תפילה שלהם עזרה, זה לא כמו היום שתפילתנו חוזרות ריקם לדבננו, עד שרואים את הישועה. הם ידעו שהם התפללו כדס וכדין, אז זה יסתדר העסק, והמיטה יסתדר באופן. אומר הקושניץ המגיד, והאם רנויה, המג'יקבר, מביא את זה בפרשס בראשיס. בפרשס בראשיס, בספר, אם רנויה של הג'יקבר, מביא את הקושניץ המגיד. שהקושניץ המגיד אמר, כתוב בתהילים, למד ג' בשתי דה פסוק דורת. אומר הפסוק, לאחיו ישם ברוב, בשתי פריר. רק כתוב שנו, תהילים למד ג' תחת, אומרים זה בשבת. להציל ממוות נפשו, כן, אבל לפני זה מה כתוב? אין השם אל יריוב, למייחלים לחסדוי, להציל ממוות נפשו ולחיו ישם ברוב. אמר הקושניץ המגיד, אין השם אל יריוב. זה בגרמנית או ביידיש נשמע טוב, אבל בעברית גם צריכים להבין את זה. זה לא עיניים גשמיות, זה נקרא ירדישי אוגן. לא עיניים ארציות, אלא אין השם אל יריוב. זה עיניים רוחניות, עיניים של הקדוש ברוך הוא, אין השם אל יריוב. כשהקדוש ברוך הוא מכניס את העיניים שלו ליריוב, מה זה גורם? להציל ממובס נפשום ולחיו ישום ברוב. אמר הקושניץ המגיד, זה הגמרא בטייניס. כי כשאם אתה רבו ישראל, אם אתה במוות מכניס עין, מה נהפך ממוות? מעות. אתה לוקח מרעב את העין, אתה מוציא את העין מהמילה רעב, נשאר ריש בייז, רב. אתה מכניס את העין במובס, אז שם נהיה מעות. אז מה נהיה? מעות רב. זה לא רב מעות, מעות רב. מעות רב, זה אסך צדוקה. צדוקה תעתיד ממובס. אמר הקושי זה מאגיד. אין השם אל יריוב. מי שיש לו עין של הקודש ברוך הוא, ולא יפוס הנגו עשינו, נשאר בסוף, נשאר נגע. אבל מי שהופך את העין ועושה מזה עונג, ויש לו עין טויבו, יש לו עין טויבו. אז אם יש לו עין טויבו, זה אין השם אל יריוב. אז להציל נפשנו, להכניסנו ממובס, ולהכניסנו מרעב. איך? אתה מוציא את העין מהרעב, שם אותו במובס, נהיה מויס רעב, על ידי מומץ, דוקו תציל ממובס. אני עוד הוספתי על דבורוב שממון, זה גם מגלה על העניין שהגמרא אומרת הרי בשבס דף למדלף, הגמרא מפורסמת, והיה אמונת איתכן חוסן ישועס, חוכמה ודעס, אז הגמרא אומרת, זה הולך נגד שישה סדרי משנו. אמונו זה סדר זרועים, איתכו זה סדר מויד. חויסן זה סדר נושים. איש הוקשרו בבית, הברוכה שלו בשביל הבית, זה החוסן של הבית. הגמרא בשבס, מי אילום לא קוריסי לאשתי, אשתי, לאשתי בייסי. אומר רשי שאיקר הבית, איקר הבית אומר רשי שם בקובית חס. וישוע זה נזיקין, וחוכמה זה קודשים, ודעס זה טיירס. אז יוצא, אומר, אחד הספרים אומרים, בסיאנקיף, פרשס כסיסו, הוא אומר שהשישה שאלות ששואלים בן אדם אחרי 120 שנה, שואלים אותו שישה שאלות. שאלה ראשונה, האם נסעת ונתת באמונה? שאלה שנייה, עסקת בתורה. שאלה שלישית, עסקת בפריה ורבייה. שאלה רביעית, ציפית לישועה. ואחר כך, פלפלת בחוכמה, ואם הבנת דבר מתוך דבר. אז הוא אומר שהשישה שאלות ששואלים זה נגד השישו סדרי משנה. אז יוצא שאם אתה רוצה סדר ישועויס, זה נזיקין.
מי יכול לצפות לישועה, מצפים לישועו, הדור הזה יש לו בעיה עם מומנס. מומן רב, בהלכוס מומן זה זיקין, מי שלא נמצא, נגועים באים על צרות העין, הם מדברים לו שנורם, מפסידים לו כסף, וכולי, מפסידים כסף, באפם הרגו איש כמו שידוע, אתה רק שואל אינפורמציה על שידוך, על בחור, אז הוא אומר, לא אומר אפילו מילה, רק מעקן את האף, זה נקרא באפם הרגו איש, הרג אותו, הרגת אותו רק עם האף, רק עם סיבוב קטן, אפילו לא אמרת מילה. בקיצור, מפסידים כסף, יש לו מחכה נדן גדול בצל הבחורה הזאת, הוא מפסיד כל הכסף. אז מי שרוצה לצפות לישועה, אז כתוב בעל שם טוב אומר את זה, גם בשפחה בעל שם טוב אומר ש... עוצם עינוי מרעויז ברע. אז הוא אומר, הבעל שם טוב, שהשישו אלפי שנים של העולם, אז הוא אומר, כתוב בנובי, חכי כמעט רגע עד יעבור זעם. שמעתם? חכי כמעט רגע, נביא בישעיהו, עד יעבור זעם. זעם ראשיתי וזנות, עבד זורה מומן. בעל שם טוב. זעם ראשיתי וזנות. האלפיים הראשונות של העולם, העולם היה שטוף בזנות. זה ידוע מפורסם. איש חזקול בוסר על הדרך על האורץ. אחר כך היה עבד זורה. עד שאנשי כנסת הגדולו ביטלו את היצרוד עבד זורה. ובאלפיים האחרונים הבעיה היה מומנס. נזיקין ומומנס. אז האם אתה רוצה לצפות לישועה, סדר נזיקין זה נגד ישועס. ושם שואלים בשאלה הרביעית, ציפית לישועה. אתה רוצה שתזכה שהציפייה שלך לישועה תצליח? אז זה כנגד סדר ישועס. כן? זה ישוע. ומה זה? זה נזיקין. אז זה עניין של מומנס, ממון. כמו שאמרנו, ממון רע, כמו שאומר הקודש המגיד. אז אני אומר, אני הזכרתי פה בפעם אחת מהדרשות, נדמה לי לפני פסח אמרתי, אם אתם זוכרים, אמרתי אלשיך. ואחד שאל אותי איפה אלשיך הקודש, אז אמרתי, זה במשלי. אז אלשיך אומר במשלי על הפסוק, שבשעיהו כתוב פעם, שימרו משפט ועשו צדקה, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. אז סימן זה שתי דינים, אומר אלשיך, שימרו משפט ועשו צדוקו. והוא מזכיר מקודם משפט ואחרי זה צדוקה. ושלמה המלך אומר במשלי חוף א', עשוי צדוקו ומשפט, נבחר להשם מזבח. אז א', הוא מזכיר צדוקו לפני משפט, לא כמו בישעיה שכתוב שימרו משפט ועשו צדוקו. באמת הוא לא אומר זה שתי דינים, זה עשוי צדוקו ומשפט. זה הולך ביחד. אז בוא דפשט, אומר אלשיך, על כל קורבנך תקריב מלח, כתוב בתורה. אז הוא אומר, המייס הגמרא בקסובס המחבוב, עם ביתו של נקדימון בן גוריון, שפגשה שם את רבי יוחנן בן זכאי וכיסתה את פניה, ואמר איפה הממון של בית אביך, אז היא אמרה לו, איך המשל שאומרים, מלח ממון חסר. אז רש"י אומר, הרוצה למלוח את ממונו, אתה רוצה למלוח שקלים. איך מולחים שקלים? תן צדוקה. אתה רוצה למלוח דולרים. שמעת על ביטוי כזה? רש"י בקסובס. הרוצה למלוח ממונוי, יחסרהו לצדוקו. אז אבא שלי לא נתן מספיק צדוקה, אז הוא לא מלח את הממון שלו. אז אומר אלשיך הקודש, עשוי צדוקו ומשפוט, נבחר להשם מזבח. זה על כל קורבון חוטא קריב מלח. המלח, הצדוקה, זה מעל הקורבנות. זה נבחר להשם מזבח. איך? אם אתה עושה צדוקה בגלל שזה משפוט, שאתה יראו, לא בגלל שאתה מרחם וכו', ואז נזכרת גם לנזר וכו' וכו'. אז אני אומר, אנחנו צריכים עין טויבו, זה העבודה שלנו, בימים האלה, בפרט שיוצאים מפסח. עין טויבו זה נקרא לא להיות צר עין, לפרגן לשני. אני כבר אמרתי את זה כמה פעמים, ואני חוזר על זה עוד הפעם. כל הבעיה עם הקרונה, שלא מפרגנים אחד לשני. לא בגלל מיצו של בדל המוקם. מי שרוצה לחלוק עליי, שלך למקווה. אני אומר שלא בגלל מיצו של בדל המוקם. הכל בגלל מיצו של בדל לחברוי, מיצו של בדל לאישתוי, מיצו של בדל לרבוי, ואחד לשני. אין רספקט, אין כלום. לא מפרגנים לשני. מקנים אחד בשני. זה קטסטרופה. אחד יגיד, מה הרב רוצה? הכל בסדר. נכון, הכל בסדר. יש דברים שלא בסדר. מי שיודע קצת את הסודות יודע מהחדר. עין טויבו, הגאון מווילנה אומר, איך מקיימים עין טויבו? על ידי ינקב אבינו. יש גוין במשלי, סתכלו על הפוסוק, טויב עין הוא יבוי רוך, פסוק במשלי, אומר הגוין במשלי, לוקח אחריות על זה, נזכר עכשיו. זה הולך על ינקב אבינו.
לכן הוא חי 147 שנה, אומר הגויד, כי עין טוי בגמטריה 147. גויד, זה נשכה בני סוסחור, בגמטריה, גויד, וילנה גויד, במשלי, טויב עין, טויב זה 17, ועין זה 70, 130, 147. לכן חי ינקב. איך ינקב הוא טויב עין? תיתן אמס לינקב. מי שהולך עם האמת, עם הטוירו, יש לו עין טויבו. מי שלא הולך עם האמת, אז אין לו עין טויבו, הוא שייך לאיסוב. אבל שם אתה אומר שאיסוב זה עין רע. עין רע בגמטריה כמה? 400. רע זה 270, ועין זה 130, זה 400. וארבע מוי זה אישי מוי. זה עין רע, זה איסוב. אבל תיתן אמס לינקב, אז עבודה היא עין טובה. כשיש עין טובה, אז מנגע נהפך ונהיה עונג. יש לי שמחה. תמיד להצטער בצער של השני, אני תמיד רגיל לומר, זה פחות פרובלם. אם חס ושלום קורה איזה אבלות עצמי, שבורכים לנחם, יפה, טוב ללכת לבי סומס המשתה. אבל לשמוח בשמחה של השני, וממש להיות איתו ביחד בשמחה, זה הרבה יותר קשה מלהצטער בצערו של השני. ולכן צריכים עין טויבו, להפוך מתנגע, להפוך צרת לעצרת, תהיה לכם. לעצור, ברמזן, בוא זוג תהיה. ישועס השם, קרף עין. זה ארגות, ממסקי. שקויה. ובחנניה בן הקשיורים. אני צריך את זה עם הפעם הארית שלנו, בסדר? שקויה, אתה השחת הרבה כשהרבה... אתה עשית מזה משהו? שיורים? אפשר לצרב את זה?